יעקב, הם מדברים שם. אני רואה שהצבי זה עוד לא כאן איתנו, אבל בסדר, נתחיל. אז ברוכים הבאים מי שהצטרף אלינו למפגש שעוסק בגיוס משאבים. נמצאת איתנו פמלה דויטש, שהיא תעביר את המפגש הזה. פמלה יש לה ניסיון רב בייעוץ לעמותות, ארגונים לא קרנות רווח בתחום הזה, וגם מלמדת קורסים בנושא, ויש לה גם ניסיון איתנו בעבר, גם העבירה אצלנו לפני שנים סרטון, כמה מלמדים וגם מרובדים, באמת התגייסת לאור שינוי השינוי בסדר, ממש ברגע האחרון והסכמת להעביר את הסדנה, תודה רבה. באמת נושא גיוס המשאבים הוא נושא מרכזי, קריטי מאוד לקהילות, ואנחנו עוסקים בזה ומנסים באמת להגיע לכך שבסופו של דבר יהיו תוצאות, וזה לא פשוט. אז באמת אנחנו נעסוק היום בעצם בדברים הבסיסיים, בעצות הבסיסיות, כמובן אפשר יהיה לשאול שאלות, אפשר יהיה גם להשתתף ולשתף מהניסיון שכבר יש לכם במהלך הסדנה. אנחנו, כמו שכתבתי, סליחה, כמו שטני כתבה לכם היום, אז באמת הסדנה תהיה היום מוגבלת ככה יותר, אנחנו ננסה לסיים בשעה 9, וככה נעשה את זה מרוכז. אז זהו, תודה כמובן גם לטמי על כל הסיוע והארגון של הדבר הזה, ואני מעביר אלייך את רשות הדיבור. פמלה, תודה, בבקשה. אני רק רוצה להגיד לפני שפעם על המתחילה לדבר, שאני משתיקה אתכם כדי ש... לפני שאת משתיקה, אני רק רוצה לדעת מאיפה האנשים, אם אפשר. אוקיי, אני רק אגיד שלכל אחד גם יש שליטה על המיוטינג והאנמיוטינג שלו, אבל עכשיו אני עושה לכולם אנמיוט, ונשמח... אני גם רוצה לשאול שאלה, וזה כמובן אתם יכולים... בדיוק. להפוך ל... מאיפה אתה? אילת הכרם בכרמיאל. אוקיי, כולם רואים את המצגת? יופי, good. אוקיי, אז ככה, רגע, בואו נקווה שזה באמת יפה. אוקיי, אז אני חושבת ממה שאני יודעת מהתנועה המסורתית ומהקהילות, אני מתארת לעצמי שכבר אתם מגייסים כסף. אוקיי, אם אני הייתי שואלת את כל אחד מהם, כל אחד היה אומר שאתם כבר מגייסים כסף. כמה כסף, ממי מגייסים, איך מגייסים, אולי זה לא שיטתית כרגע. אבל זה לא אומר שאתם לא מגייסים כסף או לא מגייסים מה שקוראים תרומות בעין. כולם יודעים מה זה תרומות בעין? לא, אוקיי. אז תרומות בעין זה מה שאנחנו קוראים באנגלית in-kind donations. מישהו נותן לכם פרסומת בעיתון, מישהו נותן לכם מתנות לשים בשקיות של הילדים לפורים. כל הדברים האלה הם גם תרומות, הם גם שווה כסף. אוקיי? קוראים להם בשפה מקצועית תרומות בעין. אז איך אנחנו מגייסים כסף? יש כאן משהו ממש שיטתי מאחורי איך מגייסים כסף. אז כאן זה המעגל הקסום שחוזר, עובר על עצמו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מה יש במעגל הקסום הזה? יש מחקר, איפה שאנחנו מנסים להבין מאיפה אנחנו יכולים לגייס כסף.
ואז אנחנו מזהים תורם פוטנציאלי. לפני שהוא ייתן לנו כסף, אנחנו צריכים לחנך אותו. Tell me if you can unmute for a minute. מה זה לחנך אותו? מישהו מבין מה זה הדבר הזה? מה זה לחנך אותו? או אתם יכולים לעשות unmute לעצמכם אולי. מישהו יודע מה זה לחנך? תורם? אלכסיס? לא כל כך. נראה שזה כאילו לתאר עצמי לעוד אנשים על מה ש... על הזהות שלנו, על הקריטריון, על המטרות שלנו. זה חלק מזה. אם מישהו בכלל מעניין בכם, הוא צריך להבין למה אתם צריכים כסף. הוא צריך להרגיש כמעט שהוא שותף, אפילו לפני שביקש ממנו כלום. כל התהליך הזה קוראים לזה חינוך. אוקיי? אז מישהו נכנס אליכם למורשת אברהם, לשבת אף פעם לא היה שם, אז הוא תורם פוטנציאלי, אוקיי? אי אפשר לדעת מה הוא יודע לכם או מה הוא יודע לכם, אתם צריכים להתייחס אליו מיד כי הוא תורם פוטנציאלי, לא לבקש ממנו כסף, אבל כן לחנך אותו על מה זה תנועה מסורתית, מה אתם עושים שהוא ייחודי לעומת מה שאחרים עושים. הבנתם? אוקיי, ואז יש את השלב של הטיפוח, שהוא מאוד דומה לחינוך, אבל הוא לוקח את העניין עוד שלב הלאה. הוא אומר בעצם, אוקיי, אתה כבר ראית לי שאתה מעוניין בי, עכשיו אני צריכה לטפח אותי כדי שאתה באמת תיתן לי כסף. הוא צריך להזדהות עם הצרכים שלך. זה הטיפוח. ואז הוא נותן, או היא נותנת כסף, יש את השלב של ההוקרה, צריכים להמשיך את הקשר, צריכים לדעת, לתעד מה היה איתו עד עכשיו, ואז אנחנו מתחילים עוד פעם. הכל ממשיך עוד פעם. אנחנו קוראים לזה מעגל התורמים, והעניין כאן, למה זה חשוב שיהיה כאן איזושהי המשכיות? כי בעולם הגיוס, מי שמגייס כסף יודע שהכסף הראשון הוא בעצם הכסף העיקר. אבל לקבל כסף פעם שני מאותו בן אדם שנתן פעם אחד, זה הרבה יותר קשה. אם לא עושים את העבודה של ההמשכיות, זה לא יקרה. בעצם יש חמישה סוגים של תרומות שאנחנו מדברים עליהם. אנחנו מדברים על תורמים פרטיים, על עסקות עסקים וחברות, קרנות, מקורות ממשלתיים והכנסות עצמאיות. אני רוצה להסביר את האחרון לפני שאנחנו חוזרים לראשונים. מישהו יודע מה זה הכנסות עצמאיות? מה זה, יעקב? תעשה unmute ותסביר. במידה יש לזה... שהקהילה עצמה מרוויחה כסף, זאת אומרת, יש לה איזושהי פעילות שמכניסה כסף, כמו בשבתות, כמו אולי להקים גנון, כאילו, יש המון רעיונות, אבל פעילות שמכניסה כסף מטעם בצורה עצמאית. נכון, אוקיי. דוגמה מצוינת הוא הוד באדר שיש לכם איזשהו אולם, הם מזכירים את העולם. זה הכנסה עצמאית. יש למורשת אברהם, אם אני לא טועה, גנים? גנים? אוקיי? זה הכנסה. אוקיי? מה שטוב בהכנסות עצמאיות, אז אם זה מנוהל טוב, זה אמור להיות מקור טוב של הכנסה. אם זה לא מנוהל טוב, זה אולי לא כל כך מקור טוב, אבל אתם מבינים את הרעיון. אוקיי? מקורות ממשלתיים, אני לא יודעת אם זה מתאים או לא מתאים למה שקורה בכל קהילה וקהילה, אבל יש עזבונות. מישהו מכיר מה זה עזבונות? זה אומר לכם משהו? עזבונות? מישהו שמע על זה? עזבונות זה כסף שאנשים שאין להם מילה בעברית. A will. Anybody know? אנשים שאין להם יורשים.
לא שדווקא אין להם, גם כן לפעמים יש להם או יורשים, אבל הם לא כתבו צבא. אז יש כסף שנכנס למדינה בגלל שאנשים לא דואגים לדברים שהם אמורים לדאוג כאשר הם עוד בחיים. כל הכסף הזה מצטבר במה שקוראים עזבונות, והם מחלקים את הכסף הזה כל שנה. עכשיו, אני לא אומרת לכם שזה קל להשיג את הכסף הזה, זה לא קל, אבל צריכים לדעת שדברים כאלה קיימים. יש קרנות גם בארץ וגם בחול, שבסוף המפגש הערב יש לי כמה לינקים שסינדי שלחה לי, שאני אשמח לשתף אתכם. עסקים וחברות, אוקיי? עסקים וחברות, תרומות מהם נופלים לשתי חלקים. יש את התרומות בעין שאנחנו דיברנו עליהם, לפעמים הרבה יותר קל לקבל משהו, כמו המתנות לשים בסקיות, מלקבל ממש כסף כתרומה, אבל גם יש כסף, יש כמעט לכל חברה גדולה היום בארץ, מה שהם קוראים קשר קהילה, והם כן מחלקים כספים. אני מודה שרוב הכספים האלה הולכים לדברים כמו ילדים בסיכון או דברים כאלה, אבל הכסף הזה קיים. וכמובן יש תורמים פרטיים, שאני מתארת לעצמי שזה אולי משהו שאתם מכירים מהאיתו. אוקיי, אז יש, זיהיתם מתורם פוטנציאלי. מה השלבים בעבודה מול תורם פוטנציאלי? אני, כאן אני פשוט, צריכים להבין שלכל אחד שתורם כסף, יש להם מניעה למה הם תורמים כסף. הסוד של מגייס טוב, שהוא יודע איך לתחקר את הבן אדם, להבין למה, מה מניע אותו לתת כסף. אוקיי? אז זה מאוד מעניין, כל הדבר הזה, זה ממש פסיכולוגיה. אם מישהו יש לו אימא עם אלצהיימרס, יכול להיות מאוד שהבן אדם מאוד מעוניין במחקר באלצהיימרס. אם מישהו יש לו ילד עם צרכים מיוחדים, יכול להיות, או הוא מכיר חבר טוב שיש לו ילד עם צרכים מיוחדים, אז התוכנית בר מצווה של התנועה מאוד יכול להיות לעניין אותו. אבל העניין שצריכים להבין שלכל אחד יש מניעה, זה מאוד מאוד חשוב בפיתוח משאבים, וזה עושה את ההבדל בין מפתח משאבים טוב ומפתח משאבים פחות טוב. גם כן יש לכל תורם האופן שהוא אוהב לתת כסף. יש אנשים שאוהבים לתת כסף פעם בשנה, יש אנשים שאוהבים לתת כסף כל חודש, יש אנשים שרוצים רק לתת דרך החברה שלהם או דרך הקרן שלהם. זה הרבה מחקר, אי אפשר להגיד שסתם לגשת למישהו ולהגיד אני צריך כסף, זה לא דווקא הדרך הכי טוב לבקש כסף. זה כל המחקר שדיברנו עליו לפני זה. ואם אתם באמת מצליחים ללכת לפגישה עם מישהו, אז זה צריך להיות מאוד ממוקד, אוקיי? למה אתה הולך אליו? מי הוא? איך אנחנו מזהים התנגדויות? מה זה התנגדויות? מישהו מכיר את הביטוי הזה בגיוס משאבים? התנגדויות זה כל הסיבות שאנשים אומרים שהם לא רוצים לתת לך כסף, אוקיי? ואנחנו נדבר על זה עוד כמה דקות, וגם כן מאוד חשוב אולי לנסות לתרגל מראש איך מבקשים כסף. זה יכול מאוד לעזור. אז מה זה באמת התנגדויות? הנה רשימה יפה מאוד. למה שהנושא הזה יעניין אותי? למה שאתם עושים חשוב בכלל? יש עוד ארגונים שעושים אותו דבר? הפעילות שלכם ממילא מתקיימת, מה זה משנה אם אני אתרום לכם? למה, למה בדיוק אני תורם? אני לא מעוניין לתרום כסף, איך אפשר לעזור לכם בדרך אחרת? אני אתרום לכם אם תעשו, one of my favorites, אני אתרום אבל רוצה בלעדיות, ועוד ועוד ועוד. אז לכל אחד שאתה פוגש, יכול להיות רשימה מלאה של סיבות שהם אומרים שהם לא מעוניינים
לתרום לך כסף. אז אם אתה הולך לפגישה או פוגש מישהו, ואתה כבר חשבת על התשובות לכל ההתנגדויות האלה, זה מאוד עוזר כאשר אתה פוגש מישהו. אוקיי. דיברנו על חלק מהדברים האלה, אבל הדבר הכי חשוב מכל הדבר הזה, זה לבקש את הדבר הנכון מהבן אדם הנכון. כי אתה לא הולך לבקש מיליון דולר לבנייה, יעקב, מבן אדם שהיכולת שלו לתת הוא 20 דולר בחודש. אוקיי? אז יש כאן, זה חוזר לכל העניין של מחקר. צריכים להבין למי אתה פונה ומה היכולת שלו לתת כסף. האם הוא נתן כסף לבנייה לפני זה? איפה? האם התנועה המסורתית מעניין אותו? אנשים פונים אליי כל הזמן, הם שמעו על קרן X, והם עושים לא חשוב מה. אבל הקרן הזה בכלל לא נותן למה שמעניין אותם. צריכים להבין שלכל אחד זה מאוד מאוד עבודה מדויקת. וכמובן, אם מישהו כן נותן לכם כסף, מאוד מאוד חשוב להכיר בהם. דיברנו על זה לפני כמה דקות. אז כאן אני רוצה אולי לעזור לכם לחשוב ביחד איך עושים הכנה לפגישה, אפילו לפני שיוצאים לפגש מישהו, איך אנחנו מתארים את הבעיה או הצורך שלנו, כי אנחנו נקרא לעצמנו אנשי גיוס משאבים כאן. מה אנחנו עושים כדי לתאר מה אנחנו צריכים? אוקיי, מישהו יש ניסיון? פעם ניסיתם לתאר מה אתם צריכים לתורם? מישהו ניסה את זה? איך גייסתם כסף לבניין, יעקב? קודם כל היה לנו באמת קשר עם התורם דרך רבי, דרך רב מסורתי שמתעניין בקהילה שלנו. זה לקח זמן. לא שומעים אותך. זה תהליך שלוקח זמן, צריך לבנות אותו. אנחנו זיהינו את הנושא שדרך המטה בירושלים, דרך התנועה המסורתית, כן? הם יפנו את הרב אלינו, אבל העניין לתרומה בא מצידנו. זאת אומרת, אנחנו הגדרנו את המטרה, הגדרנו מה אנחנו צריכים, הגדרנו תוכנית בסיסית מאוד של, מעין תוכנית עסקית בסיסית מאוד, והצגנו אותה בפני התנועה בירושלים. והביא לקשר עם רב שסייר פה בארץ, טייל, הוא מכיר את הארץ, והוא הגיע אלינו, למזלנו גם ראש העיר פגש אותו, ומשם התגלגלו העניינים. זאת אומרת, בסופו של דבר הגענו למצב שבו יש לנו פלאג' היום. יפה. יש לו עוד מישהו ניסיון בגיוס תורם, קטן או גדול? אף אחד? אוקיי. אז אני רוצה לשאול כל אחד מהם, אם עכשיו הייתם צריכים לגייס כסף, עבור מה הייתם רוצים לגייס כסף? Richard, what would you want to raise money for? And unmute yourself, otherwise we can't hear you. בעיקר פעילויות המשכיות, לממן את המקיל שלנו, לממן רב. אין לנו מספיק חברים שיוכלים לתרום עוד. זה די קשה לנו. You know, יש לנו בניין יפה, אבל אין מספיק הכנסה לעשות כל הפעולות שאנחנו רוצים. ואתם מצליחים להזכיר את הבניין שלכם למטרות אחרות? כן, יש לנו שני גופים ש מזכירים סוחרים בחדר שלנו.
וזה, you know, זה 15-20 אחוז של ההכנסה. יפה. כן, זה יש לנו את זה, ויש בעיות, אבל בדרך כלל זה מצליח, ואנחנו צריכים להרחיב את המקורות, בגלל הקהילה, החברים שלנו, די זקנים, פנסיונרים, 60 אחוז של הקהילה הם פנסיונרים, אין להם ממש מספיק כסף לתרום הפעילויות סדירות. אני חושבת שזה באמת אתגר, כי בעצם אתה מחפש מימון לפעילות שותפת. כן. לא לאיזשהו פרויקט מסוים. כן, זה נכון. זה לא קל למצוא מימון לפעילות שותפת. יעקב, you're shaking your head, למה? מכמה סיבות, אבל... אני רוצה רגע להעיר על זה משהו, כי באמת לפעמים מחפשים לפעמים... רגע, מישהו צועק מאחורה. כן, יעקב. תורם לא יתרום, כמו שאני לא תשיגי גם בתחום ההייטק, כסף לפעילות השוטפת. תורם יתרום לפרויקט. תורם יתרום, שוב פעם, אם זה משהו רגשי, אין פה ROI על ההשקעה, Return on Investment, לכן זה לא תחום הייטק. וחשוב מאוד שצריך להגדיר פרויקט, אולי אתם רוצים בקרמיאל להקים צהרון, אז אולי את הצהרון הזה להשקיע כדי לקיים אותו, כדי שהוא יפעל, כי תורם יבוא וירצה לדעת שאחרי שהוא שם את התרומה שלו, זה לא יתמוטט אחרי חודשיים, אלא יש לזה סטביליטי, כאילו המשכיות, זה פעילות שמביאה להמשכיות קבועה, ואז התרומה שלו שווה למשהו. לכן צריך למצוא פרויקט שמעניין, שגם הוא יביא, א', כמו שאמרתי מקודם, נושא רגשי מאוד, כי זה אך ורק רגשי, מצד שני, אני לא תורם וגמרנו, והכסף הולך ונעלם. אריה, אני חושבת שאתה יכול להביא את יעקב לתת את השדה הזה, מאוד מאוד ברור, פשוט, הוא מבין את העניין. אוקיי, יש מישהו שקוראים לו אריאל. אריאל, אני רואה אותך, אני רוצה להגיד משהו. שומעים אותי? אני לא יודעת מי מדבר. אריה מנסה להגיד משהו, כן, אריה, תגיד. כן, מה שרציתי להגיד, שכשיש לך צורך במימון לפעילות שוטפת, באמת מה שנכון לעשות זה לפרק את הפעילות לפרויקטים. במקום לקרוא לזה פעילות שוטפת, אתה פשוט מנסה לראות איך חלק מהפעילות אתה מגדיר כפרויקטים מסוימים, למשל פרויקט חגים או לא יודע, פשוט לפרק את זה ולהגדיר את זה, למסגר את זה כפרויקט. ואז אתה כן יכול לגייס לזה כספים, יותר בקלות. מעולה. אני לא 100% מסכימה, כי זה עדיין, לטוב ולרע זה עדיין נחשב כפעילות שוטפת. ואני חושבת שזה עדיין יותר קשה מכל דבר לגייס עבור פעילות שוטפת. וזה מאוד, כאן יש לו ממש בעיה, כי מאוד קשה להסביר לאנשים שקהילה שיש לו בניין יפה, חסר לו כסף לפעילות שוטפת, ושהקהילה שלו, שהאנשים בתוכו הם בעצם עניים. אז זה אתגר בפני עצמו, אבל אני לא רוצה לעמוד על זה עכשיו, אני הייתי מאוד מעניינת לשמוע את האנשים האחרים גם כן. אז אריאל, אם אפשר לחזור אליך. טוב, אני מירן ענה, לא יודע אם מגרים אותי. לנו יש אולי בעיה הפוכה, אנחנו בעצם צריכים לגייס תורמים כסף כדי לבנות בניין, או כדי להתחיל לפחות לבנות את הבניין. לנו יש בית כנסת קטן, וכל שאר הפעילויות שלנו אנחנו עושים במקומות שאנחנו פשוט
צריכים להזכיר בבנייני העירייה וכולי וכולי. אז זה בעצם פרויקט גדול. עכשיו, כל שאר הפרויקטים והפעילויות השוטפות, אנחנו מנסים לנהל אותם עם תרומות קטנות, עם דמי חבר. יש שאלה לי אליך, כבר הוקסו לכם שטח? כן, זה לא עדיין ב-100%, אבל צריך לעבור את ה... יעקב, אני מציעה שאתה תדבר עם אריאל. אוקיי. אלכסיס, מה אתה מנסה להשיג כסף? כרגע אנחנו רוצים להקדיש על פעולות לילדים, כי נראה לנו שאיך שאנחנו יכולים לגייס אנשים שדרך הילדים שלהם. אז אנחנו רוצים לבנות, חושבים על תוכנית לילדים, מאפס, חוץ, בנוסף מהגן, עוד תפילות לילדים, עוד פעולות, אולי חוגים, משהו אחר. אז אנחנו צריכים באמת צוות או מישהו, וגם את הפעולות. אוקיי. יש מישהו בשם צבי, שזאת היא, אבל כתוב שם צבי. היי, את שומעת אותי? כן. כן. היי, אני באותו קהילה עם ריצ'רד, אז הם אותם הצריכים. הבנתי. אוקיי, איך קוראים לך? ג'ולי. ג'ולי. אוקיי, יש מישהו... בעלה קוראים לו צבי. לינדה, can you unmute yourself and tell us about yourself? Hi, I just joined the conversation. So we just finished, well, we didn't finish, but we had a huge use ksefim for our shibutzim, and I don't think we're like looking at any major use. What community are you from? I'm from Rehovot, Adet Shalom. Okay. So we're like a kind of at the tail end of our big use, but I just wanted to listen to what people are thinking. Okay, and is your, who's your rabbi? Rabbi Mikey Goldstein. He's an expert. I know. I'm not joining, but I figured it couldn't hurt to listen to what people are saying. I used to work with him when he was the fundraiser for the Masorti movement. Oh, you're lucky. That ages me a lot, but what can you do? Okay. As אם אנחנו רוצים באמת לגייס כסף. Yes. The thing that we don't do well is gius from חוץ לארץ. We have connections, but we don't use them very well. So if I could get ideas for that, I'd be happy. Okay. I hope you're taking notes בשביל סינדי על מה הדברים שהקהילות צריכים עזרה. Okay. אז אני רוצה רק אולי לתת לכם כמה טיפים על איך מביאים בעיה או צורך, ולמה זה כל כך חשוב. הניסיון שלי אומר שאם אנחנו באמת רוצים איכשהו לדבר עם מישהו, בדרך כלל אנשים, קודם כל הם מתקשרים עם אנשים, אוקיי? People give to people. ושני, אם אנחנו איכשהו נצליח לדבר על משהו מבחינה רגשית שמדבר אליהם. אוקיי? So, אני כתבתי דוגמה קטנה. I think somewhere at the end here, we'll just go look at the, we'll go look at the דוגמה. Oops. I got one better. Okay. Here's a building project, okay? תוכנית בנייה. וכאן זה אולם ספורט, זה לא בית כנסת, אבל אם אתם מסתכלים כאן, אנחנו מתארים כאן מה עושים בעולם הספורט הזה, וכאן, באמצע, יש כאן איזשהו משפט, או משפטים, למרות השימוש המרבי, מיום הקמתו, לא שופץ הבנה באופן כוללת, אלא רק בתיקונים קוסמטיים. היום עם כניסה של הנהלה חדשה למתנס, ברור שחייבים לעלות על סדר העדיפויות, הצורך בשיפוץ קולני וטיפול, בלה בלה בלה. אוקיי, so, what's your urgent need?
מה זה הצורך הדחופה שיש לכל אחד מהם? זה בעצם העניין. אתם רוצים לגדול את הקהילה שלכם? למה זה חשוב להגדיל את הקהילה? אתם צריכים כסף בשביל פעילות שותפת? איך אתם תיקחו את זה ותהפכו את זה למשהו שהוא דחוף? מישהו מבין מה שזה, האם אני ברור כאן בכלל, או זה משהו שאתם... אני מבין טוב מאוד. שומעים אותי? כן. אני מבין את זה טוב מאוד. לגייס חברים. למה אתה מתכוון, ריצ'רד? כדי להרחיב את הפעילים בתוך הקהילה. יש אנשים שאומרים שהם לא עושים פאנדרייזינג, הם עושים פרנדרייזינג. מישהו שמע את הביטוי הזה? אני לא שמעתי את הביטוי, אבל אני מבין את זה. אוקיי. חבר מביא חבר. לא רק שחבר מביא חבר, אבל בוא נלך מעבר לזה. האמת היא שאם יש לארגון שלך חברים, לא חברים as in members, אבל אנשים שמזדהים עם מה שאתם עושים, אנשים שמרגישים שמשהו שאתם עושים חשוב, אז אפשר באיזשהו מקום להגיד שהם החברים הכי טובים שלך, אפילו הם שהם לא members of the קהילה, כי הם אנשים שמאמינים במה שאתם רוצים ורוצים לתמוך בהם. אז לינדה, את אמרת שיש לכם חברים בחול שהם חברים. הם מבינים מה הצרכים שלכם? הם לא חברים מבחינת paying dues or something, אבל אנחנו מבקרים מדי פעם בקהילה של פסדינה, אנחנו, כאילו, יש לנו קשר רופף, קשר כזה שלו מדי פעם. איך מטפחים את הקשר הזה? זהו, שאנחנו לא מספיק מטפחים את הקשר. היו ביקורים אצלם ואצלנו, עשינו ספר בישול משותף לפני 4 שנים. את חושבת שזו קהילה שיש להם את היכולת לתרום לקהילה שלכם? לא ברור. לא ברור אם הם יכולים סלש רוצים. אני חושבת שמייקי הולך לבקר שם בעוד כמה שבועות. אני חושבת שזה חוזר למה שאת פספסת, אבל כל העניין של מחקר. זה נחמד מאוד להגיד שיש לנו אנשים שאנחנו מכירים בחו"ל, אבל אם אתם לא עושים את המחקר שיגלה לכם באמת מה היכולת תרומה שלכם, אתם אף פעם לא, זה לא יהיה ברור אם כדאי לבקש כסף או לא כדאי לבקש כסף. איך אפשר לדעת? טוב, זה לא בשביל כאן, אבל צריכים באמת לעשות מחקר על איזה קהילה מדובר. את שואלת? כן. בפסדינה, שכחתי איך קוראים לה. לא חשוב. אוקיי. אז צריכים לחפש אנשים בפסדינה שמכירים את הקהילה הזאת. יש לנו אנשים בתנועה המסורתית שהם כן מכירים את רוב הקהילות בארצות הברית. אני מניחה שמייקי יודע. אני מניחה שמייקי יודע. אז צריכים לשאול את מייקי, כי את אומרת שלא עושים מספיק, השאלה אם יש... יש איפה לעשות מספיק. זה נכון. די לעשות מספיק. והדבר הכי חשוב זה לא, you don't want to alienate them. נכון. אוקיי? אז כאן צריכים להיות מאוד מאוד זהירים ולא לבקש משהו שזה בלתי אפשרי. נכון. אוקיי? אבל אני רוצה רק לקחת עוד כמה דקות. יש עוד מישהו שרוצה להגדיר בעיה? שהם רואים בקהילה שלהם, שהם יכולים להגיד משפט או שתי משפטים שממש... ריצ'רד, אני הבנתי. אלכסיס, איך את היית מגדירה? מה הצורך שלכם? עוד פעם? מה השאלה בדיוק? אני אומרת פוטנציאלית. מה היית אומרת לי? You could say it in English אפילו. אין לי את ה-elevator speech עוד לא, זה רק משהו שאני חשבתי recently, אז אין לי משהו להגיד כל כך.
זה שאת יודעת שיש elevator speech, זה כבר טוב. כולם יודעים מה זה elevator speech? Yes, no? כן, כן, כן. Everybody knows? אריאל, אתה יודע מה זה elevator speech? כן. אתה יודע מה זה elevator speech? סיפור קצר שדרכו מסבירים את כל התוכן או את הדברים החשובים שיש לנו להעביר. אתה יודע למה אתה קוראים לזה elevator speech? כי צריך להספיק נסיעה במעלית להסביר את הכל. אתה נכנסת למעלית עם ביל גייטס. And you have from the floor 0 to floor 30 to explain yourself. That's why it's called an elevator speech. זה חשוב לדעת. Okay, וכאשר אתם מגייסים כסף, אתם עושים את זה בעצמם, אתם לוקחים יועצים לעשות את זה, וכל קהילה זה אחרת. איך זה עובד אצלכם? אצלנו אין לנו מושג איך לעשות את זה, אז זה לא עובד. אנחנו לא לקחנו יועצים, אבל מכל הרבנים שהיו לנו מייקי הכי מתמצא. אוקיי, ריצ'רד וג'ולי, מישהו עוזר לכם בנושא הזה? אנחנו נכנסנו מקיל שיש בה ניסיון רב, גיוס כספים, והיא מתחילה ללמד אותנו ומתחילה לעבוד בקטע הזה, אפילו בפגישה עם תנועה השבוע. יפה. אוקיי, טוב, אני, זה נשמע שהם לא מסודרים לא רע. אלכסיס, אני יודעת שיש לכם אנשים בקהילה עם המון ניסיון. יכולה לשאול אותי אחר כך מי? לא, אני יודעת, אבל זה בדיוק העניין, כי סליחה שיש להם הרבה ניסיון, אבל גם הם לא זקנים, אבל יותר, they're older than I am. והכישורים שלהם לא קיים כבר. אז העניין שיש לנו ממש בעיות לקיים את הכישורים. כי יש לנו דברים לדבר ולמי משלוח לדבר עם אנשים, אבל אין אנשים, אין לנו את הכישורים. אוקיי. אז זה העניין, שכנראה שהדור שלנו לא מכירים את האנשים עם אותו סכומות של כסף. כי בעבר, לפני 30 שנה, היו $1,500, היה סכומים ממש גדולים. אז עכשיו אין לנו כזה. הבנתי. אוקיי. Well, יש לי כאן על הלוח עכשיו כמה מקורות שאתם יכולים לפחות לחפש כסף. גם לשיתופים, גם באנגליה, גם בארצות הברית, יש databases, מאגר נתונים של קרנות, שזה לפחות מקום אחד שאפשר להסתכל בהם. מבחינתי, את אמרת, אלכסיס, אולי מה זה באמת הסוד, והסוד הוא עוד פעם, חוזר לזה שאנשים נותנים לאנשים. ואפילו אם יש לכם את השמות של קרנות, אם אתה לא מכיר אף אחד בקרנות האלה, זה מאוד קשה להגיע להם באמת. אבל לכל קרן, בכל הארצות, גם בארצות הברית וגם בארץ, יש אנשים שיושבים על ועדת היגוי או בורד או איך שאתם רוצים לקרוא לזה, והם אנשים שאולי כן אפשר להגיע להם. לפעמים אפשר להגיע לאנשי מקצוע שעובדים בשביל הקרנות האלה. זה עוד פעם חוזר לכל העניין של מחקר, כי זה לא פשוט למצוא אותם. מה שסינדי לא כתבה כאן, זה גם כן שיש עוד מקור אחד שאני תמיד מסתכלת עליו, יש אותו גם בארץ וגם בחו"ל, קוראים לו גיידסטאר. ואפשר להירשם לגיידסטאר ולראות בחינם את המידע שיש שם, אם יש לכם סבלנות. למה אני אומרת שזה מאוד חשוב?
כי בגיידסטאר בחינם רואים הכל מה שקורה עם קרנות בארצות הברית, any non-profit in the United States, אבל רק רואים את הטופס 990 שלהם. וצריכים להיות לכם את הסבלנות לחפש בתוך הטופס הזה. זה לוקח קצת סבלנות, אבל אפשר למצוא כל המידע על כל קרן בתוך הטופס הזה, והם חייבים להגיש אותו כל שנה. זה כמו להגיש את like your income tax report. וגם מה שאני מצאתי, זה לא מספיק ללכת לקרנות, כי עכשיו אנחנו, מישהו צריך קיץ', כאילו, what's hot, what's now. It's not enough to go and say... זה מאוד נכון, אני מסכימה איתך לחלוטין. אני מאוד מאוד, עם הארגונים שאני עובדת איתם, אנחנו קודם כל מדברים על הכנסות עצמאיות, 30% מכל ארגון וארגון. אין משהו אחר. אי אפשר להיות תלויים בקרנות או בתורמים פרטיים. חייבים לפחות 30% מהכנסות עצמאיות. עכשיו, אנשים לא אוהבים לשמוע את זה, והם לא רוצים, הם אומרים, אנחנו לא עסק. נכון, אתם לא עסק, אבל צריכים לחשוב מאוד מאוד יצירתי. יש לי דוגמה שאני נותנת כבר יותר מ-10 שנים, לפני שהיה לנו מספר רב של פליטים מאפריקה, באו אליי ארגון הפליטים. עכשיו, זה היה אולי 15 שנים, כי לא היה מספר רב של פליטים. והם אמרו לי שלא קשה להם לגייס כסף, כמובן זה לא היה דחיפות אז. והם אמרו לי, אני אמרתי להם, למה אתם לא פותחים מכבסה בתחנה המרכזית בתל אביב. למה אני אמרתי להם את זה? כי כל הקהילה שלהם היה מסתובב בתחנה המרכזית, מכבסה זה היה שירות שהם היו צריכים, הם היו יכולים לעשות שתי דברים, גם לתת מקום לקהילה, a gathering place, מקום להיות, וגם קצת כסף היה, המכבסה היה מכניס כסף. אני תמיד קוראת לזה הדוגמה של המכבסה. אבל בכל קהילה יש דברים שאפשר למכור, צריכים להיות מאוד מאוד יצירתיים. מה מוכרים? גם התנועה עשה את זה, אני לא יודעת מה קרה עם זה בסוף, אבל אני עוד זוכרת, הייתי שותפת עם משהו שהתנועה נעשה. אבל כל אחד, או מקום, או שירותים, אבל 30%, חבר'י, זה צריך להיות יעקב טיבי, אחר כך על קיימות. זה קיימות. זה בדיוק קיימות. וצריכים לחשוב מה אפשר. מישהו עוד הצטרף אלינו? לא יודעת מי זאת, כי כתוב כאן Galaxy Notes, שזה לא בדיוק שם. את רוצה להגיד מי את? כן? הלו? לא שומעים אותך. אוקיי. האם יש עוד שאלות, דברים שאני יכולה לעזור לכם, לענות לכם? יעקב? לינדה? אריאל? אלכסיס? לא. ריצ'רד? אז אני רק יכולה להגיד שיהיה לכם בהצלחה. אריה, אתה רוצה לשאול משהו או להגיד משהו? לא. אז לא שומעים אותך. עוד פעם? אני אומר, היה מעניין, נתן כמה ככה פתחים. אם את יכולה עוד כמה דקות, אם יש לך עוד כמה עצות וכמה טיפים אולי, ונשמח לשמוע, אז... טיפים. פתח הרבה אפשרויות, הרבה דברים, אבל אם יש אתכם מה פתח... אני לא יודעת אם יש... אני לא מתעסקת בפיתוח, ישירות בפיתוח משאבים הרבה שנים. הרבה שנים, אני לא מעורבת. אבל הדבר אחד שאני כן חושבת שחשוב להגיד,
יש דרכים לבנות אסטרטגיה לפיתוח משאבים. לשבת כאן ולזרוק רעיונות זה נחמד מאוד, אבל זה באמת לא עובד ככה. באמת, אם אתם רוצים באמת להיות רציניים בפיתוח משאבים, זה מאוד מאוד כדאי להבין למה אתה רוצה לגייס כסף, כמה זה עולה, הפרויקט או הפרויקטים האלה, ואז באמת לבנות אסטרטגיה, שהאסטרטגיה מסתכל גם כן על הדברים החיצוניים וגם כן היכולות הפנימיות של כל ארגון, ואז באמת בונים אסטרטגיה לפיתוח משאבים, שזה יכול לכלול כל מיני דברים, גם איך ארגון מפרסם את עצמו, גם איך הארגון, איך אומרים, איך אני הייתי אומרת את זה? מי מכיר אתכם בקהילה? מי מכיר מה אתם עושים? למי באמת כדאי לפנות לגייס כסף? יש כאן באמת אסטרטגיה מאחורי פיתוח משאבים. ולחשוב שכל אחד יכול לעשות את זה, וזה לא המון עבודה, זה לא נכון. פיתוח משאבים זה המון עבודה. וזה, צריכים לקחת את זה מאוד ברצינות. ואי אפשר לעשות את זה, what I like to call חפלף, you know, לזרוק את זה, זה לא עובד ככה. בעניין הזה, ופה באמת אני חושב שהבעיה הכי גדולה, חוץ מכמה קהילות גדולות, יש להם כבר מסורת של גיוס משאבים, או במקרה שלהם רב שממש ככה מצליח בזה או מומחה לזה, רוב הקהילות הן קהילות שאין להן כוח אדם לעניין הזה, הן מבוססות על מתנדבים, של גם לא אנשי מקצוע בתחום, והם בכל זאת יש להם את הצורך של המשאבים. עכשיו, איך מנהלת מייעצת דווקא לקהילות האלה שאין להם אפשרות להעמיד מישהו שישקיע בזה המון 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 זמן וגם לאורך שנים? מה היא מייעצת לקהילות כאלה? תראה, אני חושבת שאולי זה אחד מהמקומות שהתנועה יכול לעזור. אפשר לעשות סדנאות על בניית אסטרטגיה לפיתוח משאבים. אפשר לעזור לקהילות לפחות לכתוב או לחשוב על איך לכתוב, if it's a business plan, כדי לעשות הכנסות עצמאיות, or if it's חומרים שבאמת מעבירים את המסר נכון. אני חושבת שזה אולי מקום שאפשר, לא חייבים לעשות את זה קהילה, אבל אפשר לפחות לבנות סדנאות שמדברים על הנושאים האלה. יש לכם מגייסת מצוינת, היא יכולה להדריך כל הדברים האלה. הייתי רוצה לקחת את, כאילו להמשיך מאיפה שאת עצרת עכשיו. נניח שאנחנו רוצים, למשל, לארגן ביקור בקהילות או קרנות בארצות הברית, אנחנו רוצים לצאת למסע. יש כתובת, יש מישהו בתנועה שיכול איכשהו, איך אומרים, לעזור לנו להכין את זה. ברור שהחומר אנחנו נצטרך להכין ואת הלמה וכמה, אנחנו צריכים להגיע עם זה מוכנים. אבל את הדרך, את הבדיקה משותפת של תוכנית עבודה, כל המסביב, יש איזה כתובת בתנועה, מישהו שמתעסק בזה, שהיום שיכול לעזור? אני אענה לזה בעיקרון, כרגע הקהילות עושות את זה בצורה עצמאית. יש לנו באמת תסים יותר עוסקת בגיוס משאבים עבור התנועה, שכמובן חלק גדול מהמשאבים של התנועה בסוף הולכים לקהילות. חלק גדול מתקציב הקהילות הם ממומן על ידי התנועה. עכשיו, ברגע שיש, מה שכן אנחנו יכולים לעשות, שברגע שיש כבר מישהו בקהילות שכן רוצה להתעסק עם זה, אז כמובן אפשר להתייעץ איתנו, אפשר להתייעץ עם סינדי. לפעמים באופן ספציפי, אם כותבים איזשהו פרופוזל או יוצאים איזשהו קשר, אז כמובן אז באופן ספציפי אפשר להתייעץ ואפשר לקבל ליווי, למשל כדוגמת הליווי ש... קיבלה קהילת חמדת ימים, ועכשיו אנחנו באמת מלווים יותר גם את הקהילה שלכם ברעננה. בעניין הזה, למשל, שלחנו את
את הרב גוסטבו לקורס, קוצר של גיוס משאבים, בגלל שנכנסים עכשיו לגיוס משאבים בכנסת. אבל אני מסכים שיש צורך באמת אולי באיזושהי הכשרה או באיזשהו ליווי יותר שיטתי בנושא הזה של הקהילות. צריך לחשוב על זה לעתיד, איך עושים את זה. דרך אגב, הקורס הזה שהיינו בו, גוסטבו ואני, הלוואי, והיה עוד קורס כזה בהמשך, כי זה קורס היה מעולה, נתן המון כלים, במיוחד ריצ'רד או אלקסיס שאלו על מקורות, ואיפה אפשר להגיע למקורות וכו'. אני חושב שבקורס הזה קיבלנו לא מעט מקורות, יש המון אתרים ספציפיים לתרומות, במיוחד בחו"ל, אבל המילה מחקר לא הייתה סתם. צריך לדעת, להתמקד במה אתה רוצה לבקש, כי לא כל קרן או לא כל תורם יתרום לבניין, יש כאלה שיתרמו לפרויקט, יש כאלה שיתרמו לילדים, יש כאלה שיתרמו באמת לבניינים, אבל צריך לדעת לאתר, ויש לא מעט אתרים כאלה בחו"ל, שזאת הפעילות שלהם, וחלקם יש להם גם משרדים פה בארץ. צריך לדעת איך לפנות אליהם, יש לזה כללים. סתם דוגמה שאני כרגע עולה בראש, זה שתחילת עונת הגיוסים היא עכשיו, סיום עונת הגיוסים היא בסביבות אוקטובר, נובמבר, כי אז התקציבים מתחילים להסתיים, והם צריכים להציג איזשהו דוחות, אבל כל הנושא הזה בכלל של גיוס, זה עבודה, זה איזשהו פעילות שצריך לבצע אותה, אינטנסיבית. אנחנו למשל באמת גייסנו את הכסף הראשון להקמת הבניין, וחסר לנו עוד בניין, עוד כסף, כדי להשלים את זה. דרך אגב, זה התורם ביקש. התורם גם ממכם רוצים 30%, כמו שאמרה פמלה. כן, לא, התורם דווקא... מצפים שגם אתם תביאו חלק עצמי. דווקא פה במקרה שלנו, התורם שם להפתעתנו 60% מהבניין, והוא ביקש שאנחנו נגייס את ה-30% הנוספים ממקורות אחרים. הוא אפילו ציין שהוא רוצה את זה ממקורות ממשלתיים. אז היה אבל לא, בשקף הראשון שלך יש, היה כתוב מקורות ממשלתיים, ואכן יש כאלה, צריך רק לדעת לפנות אליהם. למזלנו הרב, אריה יודע, יש לנו ראש עיר פלורליסטי בקירת ביאליק, שמאוד אוהד אותנו, והוא עצמו מפנה כרגע בקשות לקרן ממשלתית, לגיוס סכום מסוים, לא את כל הסכום, אבל מספיק שנגייס משם 100,000 שקל, זה כבר יהיה בסיס מצוין להמשיך לגייס עוד את יתרת הכסף. כנ"ל, כמו שאמרת, להיות יצירתיים. אנחנו בבית הכנסת עשינו בניין של שתי קומות, והקומה השנייה אמור להיות מעין גלריה, אבל זה מתוך כוונה לה, מה שדיברנו על... Sustainability, קיימות. קיימות. ובקיימות אנחנו החלטנו לעשות שם פעילות שתכניס כסף, אם זה day care, אם זה elderly care, day care, לתת במהלך הבוקר, יש שם מעלית כדי לתת נגישות, כאילו כשעשינו תכנון, הבנו ונפגשנו קודם כל עם אנשים שמבינים בגיוס, זאת אומרת, נפגשנו קודם כל עם התנועה, בתנועה יש אנשים, חבר'ה, אני לא יודע עד כמה אתם פונים לתנועה וכו', אנחנו מרגישים שאנחנו מקבלים, בוא נגיד ככה, ללא התנועה לא יכלנו להתקדם לאלף שנמצאים היום. אוקיי? נכון שגם חלק מהעבודה היא שלנו, ואנחנו עושים את העבודה שלנו, בכל עסק, אבל אנחנו תמיד מגובים, סתם דוגמה, לפני כשבועיים נפגשנו עם ראש העיר, כדי להבין את התהליכים הקרובים, מול התורם וכו', אז מנכ"ל התנועה היה איתנו בפגישה. הוא אפילו לא היסס, אנחנו ביקשנו, והוא הגיע. צריך לדעת להשתמש בריסורסס שיש לה תנועה מסורתית. וסידני, סינדי, שיש לה תקשרים כמובן ואת הדרך להגיע גם לחול, הנה אתם רואים את האתרים שהיא נתנה פה, יש רשימה ממש גדולה של אתרים. אריה שעושה את זה, אז סליחה שאני כאילו אומר את זה, אבל אנחנו באמת מרגישים כי בשנה האחרונה התקדמנו מאוד, עובדה, גייסנו סכום נכבד מאוד, אוקיי?
אנחנו במצב שבו אנחנו יכולים לדבר היום על, על בניית בית, בית, בית כנסת שלנו בקריה. מבחינת אדמה וכו', שאלתם מקודם, כן, אנחנו, שוב פעם, בזכות ראש עיר, שיש לנו איתו קשר טוב, וזה אין ספק שצריך לדעת איך לעשות את זה, צריך גם להיות פוליטיקאי, ולהתחבר, אבל ראש העיר, במיוחד שהייתה שנת בחירות השנה, אז עשינו מספר מהלכים כדי למקד, ושיהיה ממוקד גם בנו, ושידע שאנחנו, מה אנחנו רוצים, למרות שהוא היה גם לפני כן כבר עם רצון רב לעזור לנו, אבל אין ספק שהבחירות קידמו אותנו עוד בקשר שלנו איתו, להתקדם לקראת הבניין. ושוב פעם, חבר'ה, זה באמת פעילות, פעילות שעושים אותה, אנחנו פעם בשבועיים נפגשים, יש לנו ועד תרומות או ועד המשאבים לבניין, ואתמול נפגשנו בערב, שעה וחצי לדיווח, ואנחנו פונים לכולם, כאילו, אם יש עזרה, אם יש משהו, כאשר, אבל שיהיה ברור לכולם, אם לא תהיה פגישה חמה עם תורם, קשה יהיה מאוד להוציא משהו. את הפגישה החמה שלנו, קיבלנו דרך התנועה. העבודה הקשה הייתה שלנו, אחר כך לשכנע את התורם, הוא בא לפה עם אשתו, ועשינו סיבוב וכו', אבל ידענו מה אנחנו רוצים למכור. ידענו את המטרה שלנו. ואנחנו עשינו את זה אפילו קצת באיזשהו תרגיל כזה של מותר לנו, אנחנו מחפשים כסף, אנחנו רוצים, וכולם אנשים. אנחנו נורא התרגשנו וחשבנו שזה משהו מיוחד, אבל הם אנשים בדיוק כמונו. דיברנו על ילדים, דיברנו על משפחות, דיברנו על הכל. רק בסוף, ב-10% האחרונים, דרך אגב, זה מה שהסדנה מלמדת, דיברנו על הכסף. וקיבלנו ש... אני תמיד אומרת שאתה מבקש כסף, כבר שהתורם הפוטנציאלי לא מבין למה לא ביקשת עד עכשיו. אז ישבנו בפגישה, עברה שעה שלמה, ואז הוא פנה, רגע, חבר'ה, אנחנו לא מדברים גם על הכסף? אבל זאת הייתה נקודה של הסדנה. זה היה ממש, לפני כן נפגשנו בסדנה שאותה עברנו בירושלים, וממש הקפידו איתנו, עשו לנו סימולציה ולימדו אותנו מה מדברים ועל מה מדברים, וכשמדובר ברגש, צריך לפנות לרגש. ואנחנו הכנו גם תמונה יפה של המבנה עם השם של אשתו על ה, על ה, מעל הדלת. ואז ברור, הוא אמר, פרשר, פרשר, כאילו אנחנו לוחצים אותו, אבל מצד שני, זה עבד. צריך לדעת שמדובר בתרומה רגשית. אבל... כל תרומה לדעת. הוא כמעט תרומה רגשית. זה באמת, זה נכון, כי אתה פונה לבן אדם, וכמו שאני דיברתי בהתחלה, לכל אחד יש מניעה. למה הוא רוצה לתרום את הכסף? אז או זה האישה שלו, או זה הסבתא שלו, או זה הבן שלו, אבל לכל אחד יש סיבה למה הוא תורם כסף. נכון. עכשיו, אני כן רוצה להדגיש משהו שאמרת. אמרת שתרומה היא עבור פרויקטים, ולכן אם זה קרמיאל וריצ'ארד שמחפש כסף, הוא צריך למצוא פרויקט חדש בתוך בית הכנסת שלו, ואז יהיה קל מאוד, יחסית, קל מאוד לגייס כסף עבור פרויקט, עבור פרויקט ספציפי. זו דעתי, זאת אומרת, אני חושב, זה גם ככה אנחנו כרגע פועלים כדי, דוגמה שקיבלנו מסינדי והמנכ״ל, זה שאת הקומה השנייה אנחנו כרגע מוציאים כבקשה לתרומה ל-$300,000 עבור הקומה השנייה, שהיא בעצם השלמת התרומה בכלל לבניין, אבל מצד שני, כדי להקים שם, נניח גן ילדים, אבל זה לא בדיוק, זה יהיה משהו... פעילות, לא... פעילות מכניסה, פעילות מה שלא יהיה. כן. דרך אגב, זה מראה לתורם שאנחנו רצינים, שההשקעה שלו היא ארוכת טווח. זה לא שבעוד שנתיים הוא יבוא לפה, והוא ימצא בית כנסת מוזנח, ולא מטופל וכו'. וזה מאוד חשוב לנו. אנחנו מבינים שבלי זה לא נוכל להתקדם. אז סתם, הנה ה-10 סנט שלי לתוך השיחה. תודה רבה. תודה לכולכם. תודה רבה. תודה, תודה לכולם. תודה פמלה, תודה רבה לך. פמלה, תודה, לילה טוב. לילה טוב.